هترص على جيد كمان مليم مثلا. קודם כל אני רוצה להציג את המלחין. המלחין שהוא בוגר מהאקדמיה על שם גנסין במוסקבה. המלחין שהוא התחיל להלחין מגיל 16, וכשהוא למד בקולג' במולדובה הוא קיבל מקום שני בתחרות בינלאומית בין מדינות בברית המועצות כנגן, נגן באקורדיון. חוץ מ... שהוא מלחין, נגן, הוא מורה מצוין, הוא בן אדם מצוין, עם גישה מיוחדת לתלמידים, ודוגמה לכולנו, אז זה מיכאל ברוכיס. וירטואוז באקורדיון. מה? וירטואוז באקורדיון. וירטואוז באקורדיון. ואני רוצה... להציג את הטריו השלישייה, אינטרו דאנס, שאנחנו ננגן ביחד עם כנרית וקשייה של פיראטה וחצוצרן, אורי פלד. כן, אני אספר.